ברוכים הבאים לחדשות התנ"ך. תראו מה קורה כעת לעגלון מלך מואב. הבריא כלומר השמן. איזה העם היהודי מעצבן. טוב, אולי אני אשתה קצת מיץ ענבים. איזה יין טעים. סליחה שאני מפריע לך. יש לי דבר סתר לומר לך. לך מפה, לא צריך אותך באמת. אוי לא, אוי לא, משטרה! אני צריך לברוח! מעכשיו יהיה לעם ישראל 80 שנה של שקט. היי דת, רות! משוחררים!